שלום וברוכים הבאים לשיעור האחרון בפרק זה. אלגוריתם הסריקה לעומק, ה-DFS, שלמדנו להכיר, יודע למצוא לאילו צמתים בגרף ניתן להגיע מצומת נתון. יתר על כן, הוא מוצא מסלולים מצומת המקור לכל הצמתים שעליהם ניתן להגיע ממנו, כפי שניתן לקרוא מעצם ביקורים הנבנה במהלך הסריקה. עם זאת, המסלולים אותם מוצא אלגוריתם ה-DFS אינם בהכרח קצרים ביותר. מכיוון שהאלגוריתם מבצע סריקה לעומק, ייתכן שהמסלול שהוא ימצא מצומת המקור לצומת יעד כלשהו יהיה ארוך יותר מאשר מסלול אחר שהוא יכול היה למצוא בתרחיש סריקה אחר. למשל, בדוגמה שלפנינו, הבה נפעיל DFS החל מהצומת A. אם סדר בחירת הצמתים נקבע על פי הסדר הלקסיקוגרפי שלהם, אז הנה עץ הביקורים שהתקבל. העץ מכיל שני ענפים. ענף אחד הוא הענף האדום, A, B, C, D, E, והשני הוא הענף הכחול, A, F. המסלול שמצאנו מ-A לצומת היעד D, כפי שניתן לקרוא מהעץ, הוא A, B, C, D. אורכו 3. אבל קיים מסלול קצר יותר באורך 2 בלבד, והוא המסלול AED. זהו למעשה מסלול קצר ביותר בגרף מ-A ל-D. קיים תרחיש DFS אחר שיכול היה למצוא את המסלול הזה. אם האלגוריתם היה בוחר להתחיל קודם מהצומת E שנמצא בסמוך ל-A, במקום מהצומת B, אז היינו מקבלים את אחד משני עצי הביקורים האלה. משניהם ניתן לקרוא את המסלול AED, שהוא מסלול קצר ביותר מ-A ל-D. אגב, אתם בוודאי שמים לב שאני אומר מסלול קצר ביותר ולא המסלול הקצר ביותר. זה משום ש-AED איננו המסלול היחיד באורך 2 המוביל מ-A ל-D. אבל את זה אני משאיר לכם לגלות בתרגיל מיד כשנסיים את הסרטון הזה. בשיעור הראשון בפרק זה למדנו שהמרחק בין שני צמתים מוגדר כאורך מסלול קצר ביותר ביניהם. אם כן, אלגוריתם ה-DFS יכול למצוא אם קיים מסלול מצומת אחד לשני, אך אינו מתאים במידה ונרצה למצוא גם את המרחק בין שני צמתים אלה. אלגוריתם הסריקה לרוחב שנלמד בשיעור זה מחשב ביעילות את המרחק בין צמתים בגרף. ועכשיו, זה הזמן שלכם לתרגל קצת.